לא עושה. במקום לך ללמוד עם החבר הכי קרוב, הוא לא ייתן כבוד כשאתה עושה את דרכך להצלחה. אתה מבין שכל התמיכה הייתה רק הצגה. אתה מנסה למצוא אמת אבל אתה לא מצליח בגלל שאת כל החרא שלך לא הצלחת להריח. עכשיו אתה אוכל את עצמך מבפנים. האם אתה אותו אחד או שאתה אוסף של שקרים? אתה שואל את עצמך האם המראה משקרת? האם זו האמת שאתה מצפון שלך דוקרת? האם כדאי ללכת בכיוון הנגדי? להיות אגרסיבי, לא להיות אמיתי, פשוט לזרוק את כל מה שצברת בשנים האלה, להרים ידיים, לוותר, לחיות חיים בכלא. תגיד לי למה, רק תסביר דבר אחד, האם ידעת שבסוף תגמור על הרצפה לבד? אתה מסכים לחברה, חושב לך זה לא יקרה, עובדה שזה קרה, עכשיו תסביר לי איך אתה יוצא. עכשיו תבין תפנים שאתה לא לבד, ואם אתה מכבד את עצמך תמיד יושיטו לך את היד. כי אתה לא יכול לדעת מי יגרום לך ללמוד עם החבר הכי קרוב, הוא לא ייתן כבוד כשאתה עושה את דרכך להצלחה. אתה מבין שכל התמיכה הייתה רק הצגה. אתה לא יכול לדעת מי יגרום לך ללמוד עם החבר הכי קרוב, כבר לא ייתן כבוד כשאתה עושה את דרכך להצלחה. אתה מבין שכל התמיכה הייתה רק הצגה. חבר אמיתי יגיד לך שאתה רע, לאחרים שאתה טוב. חבר אמיתי תמיד יהיה בשבילך ולא יעזוב. תסמוך על אלו שיהיו איתך בטוב וברע, ולא על אלו שברגע האמת ישכחו ממך. זה שבאמת צריך אותך תמיד אליך יחייך מאחורי הגב, תמיד אליך ילכלך בתוך עולם שחור. אתה מרגיש עם עצמך בודד, כלוא בתוך כלום, רבה היות לבד מתמודד. אתה מחפש רק את הסטלה, לא חושב לסובבים אותך. בחיים צריך לכבד כדי שיכבדו אותך. אנשים שבשביל כסף פותחות את הרגליים, נערים שמאבדים תקווה ומרימים ידיים. הממשלה מושכת את העתיד, לא נראה לבן, העבר כבר שחור והווה מזמן נפל קורבן. איבדנו את התקווה אבל אנחנו לא מוותרים. עד מתי אלוהים תעניש את היהודים? כי אתה לא יכול לדעת מי יגרום לך ללמוד עם החבר הכי קרוב, כבר לא ייתן כבוד כשאתה עושה את דרכך להצלחה. אתה מבין שכל התמיכה הייתה רק הצגה. כי אתה לא יכול לדעת מי יגרום לך ללמוד עם החבר הכי קרוב, כבר לא ייתן כבוד כשאתה עושה את דרכך להצלחה. אתה מבין שכל התמיכה הייתה רק הצגה. אתה לא יכול לדעת מי יגרום לך ללמוד עם החבר הכי קרוב, כבר לא ייתן כבוד כשאתה עושה את דרכך להצלחה. אתה מבין שכל התמיכה הייתה רק הצגה. אתה לא יכול לדעת מי יגרום לך ללמוד עם החבר הכי קרוב, כבר לא ייתן כבוד כשאתה עושה את דרכך להצלחה. אתה מבין שכל התמיכה הייתה רק הצגה. אתה לא יכול לדעת מי יגרום לך ללמוד עם החבר הכי קרוב, כבר לא ייתן כבוד כשאתה עושה את דרכך להצלחה. אתה מבין שכל התמיכה הייתה רק הצגה.